שלום וברוכים הבאים לעושים היסטוריה, פרק 393, באג 2000, או האפוקליפסה של הארנבות, שידור חוזר. רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. עושים היסטוריה, עם רן לוי. לא פעם שואלים אותי מאזינים כיצד אני בוחר את הנושאים לפרקים של עושים היסטוריה. אין לי תשובה מוחלטת לשאלה הזו, כל פרק הוא סיפור קצת שונה. את הפרק על ההיסטוריה של ביג בן כתבתי אחרי תוכנית מעניינת שראיתי בטלוויזיה. בהזדמנות אחרת ביקרתי בנושאת מטוסים אמריקנית בקליפורניה, שהסתבר לי שהיא הייתה הספינה שאספה את האסטרונאוטים של אפולו 11 כשחזרו מהירח. ארמסטרונג, אלדרין וקולימס בילו במרכאות שלושה שבועות בבידוד בבטן הספינה כדי לוודא שלא הביאו עמם חיידקים מהירח. הביקור הזה הביא לי את ההשראה לפרק שעסק בחזרות קשות מטיסות לחלל. בקיצור, רוב הנושאים בפרקים הם דברים שמעניינים אותי ממש באותו הרגע. אבל זה לא יהיה מדויק לומר שהבחירות שלי הן קפריזיות לחלוטין. יש עיקרון מסוים שעליו אני מקפיד עוד מהפרק הראשון של התוכנית. הנושא הנבחר צריך להיות על זמני. דהיינו, הפרק צריך להיות רלוונטי לא רק בעוד שבועיים, אלא גם בעוד שנתיים, חמש שנים, עשר שנים ואולי אפילו יותר. אני לא כותב על פוליטיקה או על הגאדג'ט האחרון שיצא לשוק בשבוע שעבר, אלא על רעיונות ותיאוריות שישארו רלוונטיים ומעניינים גם בעתיד. באופן זה אני מעריך את חיי המדף של הפרקים ומבטיח שגם מאזינים שעדיין לא שמעו על התוכנית כיום, או אפילו מאזינים שהם היום צעירים מגדי להאזין לה, יוכלו ליהנות מהפרקים בעתיד. שמי אריה רוקח, אני בוגר אוניברסיטת תל אביב במתמטיקה שימושית. עשיתי את השירות הצבאי שלי בממרם, עבדתי באלביט, עבדתי במספר תעשיות, כיום אני עובד באחת התעשיות הגדולות בארץ. אריה רוקח הוא גם סופר, וכמוני הנושא שבחר לספרו, או ליתר דיוק הנושא שבחרו הוא ושותפו, דוקטור אבנר אנגל, נבחר מתוך סקרנות ספונטנית. עוד בשנת 1992, קולגה שלי בחדר אמרה לי, תראה אריה, פה איזושהי ידיעה מוזרה שבנקים משקיעים מיליארדים בנושא הזה. הבנקים הרי הם גילו הראשונים את הנושא וידעו שהולכת להתפוצץ בעיה של באג 2000. ואמרתי, מה? זה כאילו, יש בעיה כל כך קשות, כל כך כבדות, ובזה משקיעים מיליארדים, וזה עורר את סקרנותי. ועד שככה קולגה שלי לעבודה, דוקטור אבנר אנגל, גם כן זורר את סקרנותו, ואמרנו בוא נכתוב על זה ספר. אבל בניגוד אליי, הנושא שבחרו אריה ואבנר אינו על זמני, אלא אולי אפילו ההפך הגמור מכך. שמו של הספר הוא איך לשרוד את באג 2000, והוא מכיל עצות ורעיונות כיצד להתכונן לכאוס ולקריסת התשתיות, שחלק ממומחי הטכנולוגיה חזו שהתרחשו ב-1 בינואר 2000. כמה כסף מזומן כדאי לשמור בצד, איזה מזון כדאי לאגור, וכמה בקבוקי מים להכין במחסן. זה הספר הראשון, אנחנו חשבנו בהתחלה להוציא את זה בהוצאה עצמית, הלכנו מוצאה להוצאה, וראינו שבעצם זה מטלה כספית עד יום אחד בתור מוצא אחרון, באנו להוצאת ידיעות אחרונות, שמנו את הספר על השולחן, זה היה ערב פסח, כן, ממש קרוב, כבר לראשון למאי, ואמרו, טוב, אם לא ילך, לא ילך, בחול המועד אני יושב אוכל בבית, כן, את הארוחה, ופתאום צלצלים ידיעות אחרונות, אומרים, אנחנו רוצים לפרסם את הספר, זה הספר מעניין מאוד. הספר יצא בראשון למאי 1999 כהכנה לנושא באג 2000. זה בעצם היה הספר היחידי בעברית שכתבנו. כן? היינו בטוחים שעשרה אנשים כותבים, כי בעולם כתבו זה הרבה ספרים. אנחנו למרבה הפתעתנו היינו הספר היחידי שיצא בעברית בנושא הזה.
עולה כאן שאלה מעניינת ומסקרנת, במיוחד לסופרים כמוני. מצד אחד, העובדה שהספר איך לשרוד את באג 2000 מפסיק להיות רלוונטי בשני בינואר 2000, תפגע במחירות שלו והסופר לא ירוויח עליו כסף. מצד שני, מדובר בנושא שהיה אז, באותה נקודת זמן ב-1999, נושא לוהט. בעיתונים, במהדורות החדשות ובשיחות הסלון, כולם דיברו על באג 2000 ועל הקטסטרופה שצפויה או שלא צפויה לנו בעקבותיו. העניין האקטואלי יגביר את המחירות ואולי יפצה ואפילו יגבר על החיסרון שבתאריכה פג תוקף. אז מהי הגישה הנכונה? האם כדאי לי לכתוב על הכאן והעכשיו או להקריב את האקטואליות לטובת העל-זמניות? ראשית, מהו אותו באג 2000 שעורר את סקרנותם של אריה רוקח ואבנר אנגל? מאזינים מבוגרים ודאי זוכרים את ההיסטריה התקשורתית שחלה סביב הנושא לפני קצת יותר מ-15 שנה, אבל לטובת מאזינים צעירים יותר כדאי להציג את הרקע לבעיה. כל מחשב שומר את המידע המאוחסן בתוכו בתאי זיכרון המאורגנים בבייטים. כל בייט של זיכרון יכול להכיל כמות מסוימת של מידע, למשל אות אחת של האלפאבית או ספרה דצימלית אחת. אם נרצה לשמור שתי אותיות או שתי ספרות, נצטרך להקצות לשם כך שני בייטים של זיכרון. תאריך הוא מידע חשוב, במקרים רבים מהווה חלק חיוני מחישובים שונים. כספומטים מתעדים את זמן משיכת הכסף, מטוסים מנווטים לפי מקום וזמן, סופרמרקטים מנהלים את תכולת המחסן שלהם מסביב השעון וכולי וכולי. המחשב שומר את התאריך בזיכרון ומקדם את השניות, הדקות, השעות והימים עם התקדמות הזמן. ישנם עד 31 ימים בכל חודש ו-12 חודשים בכל שנה. אלו מספרים דו-ספרתיים ולכן ניתן לשמור כל אחד מהם בתוך שני בייטים. השנה לעומת זאת היא מספר בין 4 ספרות ולכן נצטרך 4 בייטים כדי לאחסן אותה בזיכרון. במחשבים מודרניים אין בעיה של מקום. כל מחשב שולחני פשוט מכיל מיליארדים רבים של תאי זיכרון. אבל בימיה הראשונים של הטכנולוגיה, זיכרון היה משאב יקר. מחשב מדגם 650 של חברת IBM, למשל, ניצב בפסגת הטכנולוגיה של שנות ה-50. הוא שקל קצת פחות מטונה, התנסה לגובה של 1.5 מטר, והכיל רק כ-2,000 בייטים של זיכרון. המתכנתים התייחסו אל הזיכרון הפנוי כמו מילואים נקים לקופסה האחרונה של הקפה השחור. הם ניצלו אותו במשורה, מנצלים כל טריק וכל שיטה כדי למקסם את כמות המידע ששמו בתוך כל בית. אחד הטריקים המקובלים כדי לחסוך במקום היה אחסון שתי הספרות האחרונות בלבד של השנה. דהיינו, במקום 1975 לשמור רק את ה-75. הרציונל היה שהספרות 19-1-9 מיותרות כיוון שאינן משתנות. אם יש לבצע את החישוב 1975 פחות 1974, התוצאה תהיה זהה לגמרי לתוצאת החישוב 75 פחות 74. הנחת היסוד הזו מאבדת את תוקפה כמובן במאה ה-21. תוצאת החישוב 2000 פחות 1999 היא 1, אבל 00 פחות 99 הוא מינוס 99. במילים אחרות, שתי הספרות הראשונות של השנה, שהשמטנו כדי לחסוך בתאי זיכרון, הופכות כעת לחיוניות לצורך חישוב נכון של תאריכים. לרוע המזל, רבות מהתוכנות שנכתבו בשנות ה-60, ה-70 וה-80 של המאה ה-20 הכילו בתוכן את ייצוג השנה בשתי ספרות בלבד, ומכאן שבאחד בינואר שנת 2000 תוכנות אלה היו צפויות להפיק תוצאות שגויות בכל פעם שתתבקשנה לחשב משהו שקשור בתאריך. ומה תהיינה ההשלכות של חישובים שגויים אלה? איש לא ידע לומר בוודאות. אם התוכנה לא ממש מסתמכת על חישוב התאריך כחלק מהותי בפעילותה, כנראה שלחישוב השגוי לא תהיה השפעה או שאולי תהיה לו השפעה זניחה. השעון על המסך, נאמר, יציג תאריך לא הגיוני. אבל אם לחישוב של התאריך יש חשיבות לשקיעה,
עשוי להיות מחיר כבד. במערכת בקרה ששולטת על תנועת רכבות, למשל, לתאריך ולשעה, יש חלק נכבד בהחלטה לגבי איזו רכבת תנוע על איזו מסילה. אם ב-1 בינואר שנת 2000 החישוב השתבש, המחשב עלול להנבלבל ולאפשר לשתי רכבות לנוע על אותה מסילה. הבעיה הייתה שהיו כל כך הרבה תוכנות שנכתבו על ידי אינספור מתכנתים לאורך עשרות שנים, שאי אפשר היה לדעת באילו תוכנות עלולה להתרחש השגיאה ב-1 בינואר, ואם תתרחש, מה יהיו השפעותיה. אי הוודאות הזו הכניסה חברות הייטק, ארגונים גדולים ואפילו ממשלות לסחרור. במחצית השנייה של שנות ה-90 השקיעו חברות רבות במצטבר מאות מיליארדי דולרים כדי לבדוק, לתקן או להחליף את התוכנות שברשותן. ברוב מדינות המערב הוקמו ועדות ממשלתיות שתפקידן היה לוודא שמערכות המחשוב של תשתיות קריטיות כגון חשמל ומים לא יפסיקו לעבוד ב-1 בינואר. גם בישראל הוקמו ועדות וגופים שונים לטיפול בהיערכות לקראת באג 2000. למי שלא מתמצא בתכנות, קשה לפעמים להבין על מה כל המאומה. מדוע קשה כל כך לתקן תוכנה? הרי בסופו של דבר תוכנה היא אוסף של פקודות ותווים על המסך שאפשר לשנות אותם בלחיצת כפתור. את החומרה של המחשב, נגדים, קבלים, שבבי סיליקון, קשה לשנות. אבל תוכנה היא מידע טהור, היא גמישה וניתנת לעיצוב כמו פלסטלינה. שינוי תוכנה אמור להיות קל, לא? המציאות המעשית מורכבת הרבה יותר. תוכנות גדולות ומסובכות, כדוגמה תוכנה לניהול מסחר במניות או תוכנת בקרה על גור גרעיני, עשויות להכיל מיליוני שורות של פקודות. התוכנות האלה הן מבנים עדינים ושבריריים, כמו שעון מכני שמורכב מאספור קפיצים, גלגלי שיניים ומנופים זהירים. כשמתכנת משנה פרט קטן בחלק אחד של התוכנה, הוא עלול להכניס טעות, בג, בחלק אחר שלה, חלק שלכאורה אינו אמור להיות מושפע. המצב חמור עוד יותר כשמדובר בתוכנות ישנות שנכתבו לפני 10 ו-20 שנה. שפת התכנות הפופולרית ביותר בשנות ה-60 וה-70 למשל, הייתה שפה בשם קובול, ורבות מהתוכנות המסחריות נכתבו בשפה הזו. בשנות ה-90, עם זאת, קובול נחשבה לשפה מתה, ונדיר היה למצוא מתכנת שהכיר אותה. כדי לשנות את חישובי התאריכים בתוכנות הישנות, היה צריך לגרור את המתכנתים הוותיקים בחזרה מהפנסיה, ולקוות שהם יצליחו לפענח תוכנות שנכתבו על ידי מתכנתים אחרים לפני 20 שנה ויותר. אריה רוקח ואבנר אנגל, מתכנתים בעצמם, ידעו עד כמה מורכב ומסובך הוא האתגר של עדכון ושדרוג אינספור התוכנות שרצות במאות מיליוני המחשבים שסביבנו. הם לא האמינו שהבנקים, חברת החשמל, מקורות, משרדי הממשלה וכל אותם גופים גדולים ומסורבלים יצליחו לעמוד במשימה הזו לפני 1 בינואר שנת 2000. למען האמת, ככל שבחנו את העניין לעומק, כך גבר גם חששם. כדי ללמוד על הנושא, אני הלכתי לכנסים, הלכתי לכנס שהציגו כמה חברות, ביניהן חברת חשמל, ואז היה מושג שכל חברה הייתה צריכה להצהיר על עצמה אם היא Y2K compliant. מה זה Y2K compliant? Y2K year 2000 compliant, תאימות לשנת 2000. אז אם אני מייצר איזשהו מוצר, איך אני יודע אם אני Y2K compliant? אני גם צריך לראות את הרכיבים שאני קניתי אם הם Y2K compliant, אוקיי? ואם קניתי רכיבים שהן תואמי שנת 2000, שהיצרן הצהיר שהן תואמי שנת 2000, והתוכנה שלי, בניתי אותה ככה, בסופו של דבר אני מצהיר כלפיך, אני Y2K compliant, אני תואם שנת 2000. ואז מישהו בקהל שואל את הנציג החברת החשמל, סליחה, אדוני, אתה פה מדבר על כולם, תגידו, אתם Y2K compliant? אז הוא אומר, תשאל אותי בהפסקה. אוקיי? טוב? אז עבדך הנאמן כמובן לא יכול לוותר להזדמנות הזאת, ואני ניגש אליו בהפסקה, לאיש החברת חשמל. אני אומר לו, תגיד, נו, אז מה יהיה? אז הוא אומר, לא. אז הוא אומר, לי יהיה בעיות. זאת אומרת, מה שאנחנו, חברת חשמל חוזה,
שלא יהיה קצוצה, אבל יהיה מקרים של שש שעות הפסקת חשמל, דברים מהסוג הזה. אוקיי, אז ככה גם אני הזכנתי את התכליות שלי. אבל יש חברת חשמל שאומר לכולם איך להתכונן, לשאול אותו בהפסקה, אבל מה יקרה? אריה ואבנר לא היו היחידים שחששו מהעתיד להתרחש באחד בינואר 2000. חלק מהפרשנים, מומחים או מומחים בעיני עצמם, סרטטו תרחישים מבהילים וקטסטרופליים. קריסה מוחלטת של רשתות החשמל, מזון שיזל ממדפי החנויות כששרשרת ההספקה מהיצרן לצרכן תשתבש, מפולת בשוק המניות ופשיטת רגל המונית של אינספור חברות, ואפילו קריסה מוחלטת של השלטון המרכזי במדינות שיפגעו קשה מהבאג. העולם של ה-1 בינואר 2000, ליבה אותם רואי שחורות, הוא עולם אפוקליפטי בסגנון מקס הזועם בדרכים, שבו החוק היחיד הוא חוק הג'ונגל, וכל אחד יהיה מוכרח לדאוג לעצמו. נוסף על כך, אפילו אם לא תהיינה תקלות תשתית חמורות במידה כל כך קיצונית, עדיין היה סיכוי לבעיות חמורות שיווצרו כתוצאה מתגובה מוגזמת של הציבור להזהרות ולהפחדות. די בחמות אנשים קטנה באופן יחסי שיחליטו לנקוט בצעדי התכוננות קיצוניים כדי ליצור תגובת שרשרת מסוכנת. למשל, אם מספיק לקוחות של בנק מסוים החליטו להמיר את החסכונות שלהם לכסף מזומן, הם עלולים ליצור בעיית נזילות לבנק, שבתורה תביא לקוחות אחרים למהר ולנסות למשוך גם הם את החסכונות שלהם, ובכך יגרמו לקריסה אמיתית של הבנק מבחינת נבואה שמגשימה את עצמה. פה ושם הופיעו בעיתונים כתבות על אנשים שהחליטו שלא לקחת סיכון. הגרדיאן הבריטי, למשל, ציטט ראיון עם מהנדס תוכנה בריטי בשם ג'רמי פרון, שהחליט יחד עם אשתו לברוח אל ההרים הקפואים של סקוטלנד שנתיים לפני היום המכריע. ב-1998 מכרו ג'רמי ואשתו את מכוניתם, שכרו מסעית קטנה, העמיסו עליה את שני הילדים הקטנים, בגדים, מלאי תרופות, גנרטור לשעת חירום וציוד הישרדות, והשתקעו בבית קטן ומבודד בצפון הרחוק. נחל קטן שזרם ליד הבית עתיד היה לספק את צרכיהם כשהמים בצינורות יפסיקו לזרום. גנרטור יספק חשמל, ושקים של אורז הונחו במרתף הקריר מוכנים לרגע האמת. ג'רמי למד לראות ברובה שיוכל לצוד ארנבות עבור משפחתו. העובדה שהספר שכתבו אריה רוקח ואבנר אנגל היה היחיד שעסק בהשלכותיו של באג 2000 שיחקה לטובתם. בימים שלאחר צאת הספר הפך אריה רוקח למרואיין מבוקש. הוא הופיע בתוכניות טלוויזיה, ברדיו ובעיתונים, ובכל מקום הסביר על מהות הבאג והסכנות הנשקפות ממנו. אבל לכל מסיבה יש סוף, ולמסיבה הזו היה סוף ידוע ומוגדר מראש. ב-31 בדצמבר 1999 ישב אריה רוקח בביתו וחיכה לראות מה יקרה. האם יגיע העולם כפי שאנחנו מכירים אותו אל קיצו? התשובה הוא ידע תגיע אפילו לפני שהשעון יראה חצות. הרי אוסטרליה מקדימה אותנו ב-8 שעות. וכך שכן, זה המזל של כדור הארץ, המזל של ישראל, של אוסטרליה, ואז כשאוסטרליה הקדימה אותנו ב-8 שעות, ואחותי מצלצלת עליי ואומרת לי, אריה, הכל בסדר, כן, הבנתי שאת הספרים שנותרו לנו אני יכול לאחסן עכשיו על המדף, כן, ואולי למכור אותה פעם כמוצג, אבל כסף, אני כבר יכול, אמר אני מגלי צהל, אני לא יורד מהם, זה באופן אישי גם שמחתי שהכל בסדר, כי הבת שלנו הייתה בשליחות בארצות הברית, אז אני מאוד שמחתי שהכל בסדר, זאת אומרת, לא הייתי מאלה שרוצים שהכל לא יהיה בסדר. אז צלחנו באמת רן בצורה שקשה לי עד היום להסביר, כי באמת, כמו שאמרתי, הבעיה היא בעיה. כפי שכולנו יודעים, התחזיות הקודרות לא התממשו. תחנות כוח גרעיניות לא נמסו, החשמל זרם בגבלים כבכל יום, וההמונים לא ניפצו חלונות רעבה בסדרות הערים. סוף השבוע חלף, ובורסות המסחר נפתחו כסדרן בכל בירות העולם. הכלכלה לא התמוטטה. פה ושם נרשמו תקלות אקראיות.
משרד ההגנה האמריקני, למשל, דיווח על בעיית תקשורת חמורה עם חלק מלווייני הריגול שלו במסלול סביב כדור הארץ, אבל התקלה הזו תוקנה בתוך שעות ספורות, והמידע זרם אל תחנות הניטור כרגיל. רוב התקלות היו משעשעות יותר ממזיקות. בדנמרק נולד תינוק בן 100. בארצות הברית הופתע אדם לגלות שקלטת הוידאו שהחזיר למכשיר ההשכרה נמצאת ברשות משפחתו מזה דורות, הוא חויב בסכום של כ$91,000. בגרמניה גילה לקוח מאושר של אחד הבנקים ש6 מיליוני דולרים הופקדו בחשבונו בסוף המאה ה-19, עובדה שהייתה חבויה מעיני מנהל הבנק שלו בכל אותם השנים. כל התקלות תוקנו בזריזות והחיים שבו למסלולן. שקי האורז במרתפיה של משפחת פירון לא נפתחו, וארנבות הערים של סקוטלנד שבו להיות בטוחות מנחת זרועו של ג'רמי פירון. כעת, כשהעולם שב להיות מקום בטוח, אפשר היה לשלוף את הסכינים הארוכות. הפרשנים בתקשורת האשימו את המומחים שהזהירו מפני בג 2000, שהם זרעו בעלה ופאניקה בציבור רק כדי להרוויח מכך כסף עבור שירותי ייעוץ למשל. גם אריה רוקח זכה לאותו היחס. הספר שכתבו הוא וחברו נתפס כעת ביום שלאחר האסון שלו התממש, כדוגמה קלאסית של ניסיון לנצל את הפחד של הציבור כדי לעשות כסף קל. כן, בהחלט הם ישימו. בשני לינואר מצלצל עליי בכל עולף ככה, גלי השדרן של גלי צהל, שלום, הרוקח, אתה פרסמת הספר על בג 2000, כן? הוא אומר, אתה עשית הרבה כסף. אני אומר, אני מקווה שאשתי לא שמעת את השידור הזה. זה אומר לי, מרוקח, אנחנו בשידור, איך אתה מדבר? טוב, טוב, תודה, בואו נתחיל את הכל בהתחלה. כן, בהחלט האשימו אותנו. האם באמת היה מדובר באזהרות סרק והפחדות שלא היה מאחוריהן דבר? האם העובדה שההר הוליד אכבר ושאף תרחיש אימה לא התממש בסופו של דבר, פירושה שבג 2000 לא היווה בעיה אמיתית? זו שאלה שכמעט בלתי אפשרי לענות עליה. מצד אחד, ברור שהעולם לא הגיע על קיצו ושהכל בסדר, וברור גם שלא מעט חברות ניצלו את הפחד מבג 2000 כדי לשכנע את לקוחותיהן לבצע שדרוגים במערכת המחשוב שלהם והרוויחו מכך לא מעט כסף. סביר להניח שכלי התקשורת שיתפו פעולה עם כל העניין מכיוון שכותרות מפחידות באותיות גדולות ובצבע אדום מוכרות עיתונים רבים. אבל מצד אחר יכול להיות שהסיבה שהכל היה בסדר היא כיוון שהצלחנו לתקן בזמן את כל התוכנות הבעייתיות. הערכות מדברות על כך שכ-500 מיליארד דולר הושקעו בתיקון תוכנות חיוניות ובדיקת תאימותן לשנת 2000. שיטוט אנקדוטלי בפורומים טכנולוגיים כמו זה של רדיט, אחד האתרים הקלטיים הגדולים ברשת, מעלה לא מעט עדויות על המאמצים הגדולים שהשקיעו מהנדסים ומפתחים בבדיקה ובשדרוג אין ספור תוכנות קריטיות. גולש אחד כתב כך, ציטוט, עבדתי בשביל אחד הבנקים הגדולים בוול סטריט ועקבתי אחר ההתקדמות של תוכנית ההתכוננות לבאג 2000 שהושקעו בה כ-150 מיליון דולר. הדיווחים הראו כי למעלה מ-8,000 מערכות היו בתהליכים שונים של בדיקת תאימות לשנת 2000, והיו 3,000 אנשים בניו ג'רזי שעסקו בתיקון הבעיות. סוף ציטוט. גולש אחר כתב, ציטוט, בוול סטריט היו 7 ימי שבת שונים ב-1999, שבהם נפגשו נציגי כל הבנקים והזיזו את שעוני המערכות שלהם קדימה לשנת 2000 כדי לראות אם יוכלו למצוא בעיות. בסופו של דבר הם קבעו אפילו פגישה שמינית באוקטובר 1999, כיוון שהם עדיין מצאו בגים בכל פעם. ואז כשלא היו יותר בגים ושום דבר לא קרה במעבר לשנת 2000, כולם חשבו שזו הייתה סתם היסטריה. לך תבין, במציאות זה היה פרויקט אדיר ומוצלח מאוד של תיקון תוכנה. סוף ציטוט. היקפה האדיר של הבעיה המקורית וההיקף האדיר במידה שווה של המאמצים לתקן אותה מרמזים שאין דרך מעשית לקחת צעד אחורנית ולקבל פרספקטיבה כוללת כדי לקבוע בוודאות איזו טענה צודקת. כיוון שאין מספיק מידע ומחקרים מקיפים, אין טעם להתבוסס בוויכוח חסר טעם בשאלה האם בג 2000 היה איום אמיתי או הייפ תקשורתי ותו לא. למרות הפיתוי לעסוק בשאלה הזו, סביר להניח שלא נגיע לתשובה בעלת משמעות.
במקום זאת, אולי כדאי לעסוק בשאלות מהותיות ועמוקות יותר שעולות כתוצאה מהאפיזודה הבלתי שגרתית הזו. השאלה הראשונה היא, מה מספר לנו החשש מבאג 2000 על האמון שאנחנו נותנים בטכנולוגיה שלנו? השנייה, עד כמה נבעו הפחדים מסיבות טכנולוגיות אובייקטיביות, ועד כמה כתוצאה מחשש פסיכולוגי ועמוק יותר בשל המעבר ממילניום אחד לשני? והשאלה השלישית, איזה לקח אנחנו לומדים מכל הפרשה הזו לגבי תקלות דומות שצפויות לנו בעתיד, וכפי שנבחח, עוד צפויים לנו לא מעט בגים דומים. נתחיל בשאלה הראשונה. מה מגלה לנו בג 2000 על מידת האמון שאנחנו נותנים בטכנולוגיה? הדיון בנזקים הצפויים כתוצאה מהבאג העלה לקדמת הבמה שאלות שאנחנו אולי מודעים להן ברמה האינטלקטואלית, אבל לא נוהגים לחשוב עליהן ביום יום. למשל, אני זוכר שבשבועות שלפני המעבר למילניום, שאלתי את עצמי לא אחת האם אני מסוגל, במידה ואני אהיה מוכרח, לשרוד בכוחות עצמי בטבע ללא המעטפת המגוננת של הטכנולוגיה המודרנית. הייתי בחור צעיר כבן 25, משכיל ובכושר מעולה, והתשובה הייתה חד משמעית, לא. אין לי מושג איך אפשר לחיות בלי סופרמרקט וחשמל. אני אפילו לא יודע להדליק אש בלי גפרורים, איך לגדל ירקות בגינה ואיך לצוד ארנבות. למעשה, אין לי אפילו מושג איפה אפשר למצוא ארנבות חוץ מבגן חיות. בחודשים שקדמו ל-1 בינואר 2000, אנשים רבים שאלו את עצמם עד כמה הרחקנו לכת בתלות שפיתחנו כלפי הטכנולוגיה שלנו. זו שאלה שתלויה באוויר כבר עשרות שנים, ובדרך כלל צצה ועולה במדע הבדיוני. הסופר אדוארד מורגן פורסטר כתב למשל ב-1909 סיפור קלאסי בשם The Machine Stops, המכונה נעצרת, בתרגום חופשי, ובו הוא מתאר עולם עתידני שבו בני האדם חיים מתחת לפני הקרקע בחדרים מבודדים ומנותקים זה מזה, ותלויים במכונה מתוחכמת וכל יכולה שמספקת את כל צרכיהם. כשתקלה משביטה את המכונה, בני האדם חסרי הישע פשוט מתים ברעב. הסיפור של פורסטר מרתק בכיוון שהוא מסרטט מערכת דמויית אינטרנט עשרות שנים לפני שהומצא המחשב. התקשורת בין בני האדם בסיפור נעשית באמצעות מסרים מיידיים ושיחות וידאו, ובאמצעות המכונה ניתן לעשות קניות שאחר כך מגיעות אל דלת החדר של המזמין, כמו המשלוחים מאמזון ואיביי בימינו. פורסטר מתאר את הנוחות שמציעה המכונה, שהופכת לתלות מוחלטת, שבסופו של דבר מתנקמת באנושות. אותה התמה מופיעה גם ברעיונותיו של קארל מרקס, הפילוסוף המפורסם. מרקס טען שהפרולטריון, מעמד האנשים העובדים, הוא עבד הבורגנות, המעמד השליט. העבדות הזו תוביל בסופו של דבר לתלות מוחלטת של הבורגנים במעמד העובד, מכיוון שהבורגנים אינם יודעים איך לייצר דברים ולגדל ירקות, ובלי הפרולטריון הם חסרי ישע לחלוטין. ברגע שיבינו העובדים שהיוצאות התהפכו ושהכוח נמצא למעשה בידיהם, טען מרקס, המהפכה כנגד העריצות הבורגנית תהיה בלתי נמנעת. אנחנו רואים הדים של הפחדים הללו גם בסרטים כמו שליחות קטלנית והמטריקס, שבהם המכונות מחליטות להשתחרר מהעבדות שלהן ומנסות להשמיד את בני אדם או להפוך אותנו לעבדים שלהן. קשה לדעת עד כמה באמת החברה שלנו תלויה בטכנולוגיה כדי לשרוד. הטכנולוגיה המודרנית מסובכת כל כך ומורכבת משכבות על שכבות של שכבות של מערכות ממוחשבות ואוטומטיות, עד שלאף אחד מאיתנו אין תמונה אמיתית בראש של כל מה שקורה מתחת לפני השטח. אנחנו לא מודעים למשל למורכבות של שרשרת ההספקה של המזון שאנחנו צורכים. מהרגע שבו נשתלים הזרעים בשדה החקלאי, בפינה נידחת בצד אחד של העולם, דרך כל המיכון החקלאי, המפעלים שמייצרים חומרי הדברה ודשנים, המכונות שקוטפות את הירקות, המכונות שממיינות ועוזות אותם, המסעיות שמובילות אותן אל האוניות והאוניות שמובילות אותן לארץ, המכונות שפורקות את הסחורה, ועד המערכת הממוחשבת של מלאי שמבטיחה שהעגבנייה תגיע למדף הנכון בסופרמרקט שלנו. מהי החוליה החלשה בשרשרת הארוכה הזו?
כמה תקלות ובעיות, מבאג כמו באג 2000, בעד הוריקן או רעידת אדמה, יכולה השרשרת הזו לספוג לפני שהיא מתפרקת ונשברת, והעגבנייה כבר לא מופיעה על המדף. הסוציולוג הבריטי אנטוני גידנס, אחד הסוציולוגים החשובים במאה ה-20, טען שאמון במערכות גדולות מופשטות, בין אם מדובר במערכות טכנולוגיות ובין אם מדובר בבירוקרטיה ארגונית כמו ממשלה גדולה, הוא חלק בלתי נפרד מהמציאות של החיים בעידן המודרני. המילה מופשט מתארת כאן מערכת שהיא סוג של קופסה שחורה. אין לנו דרך שממש לדעת מה קורה בתוכה. כשאתה מוציא כסף מהכספומט, חובה עליך לתת אמון במערכת הממוחשבת שתדע להעביר את המידע אודות המשיכה באופן הנכון אל סניף הבנק שלך. אין לך ברירה, בלי האמון הזה אתה לא יכול להסתדר בעולם המודרני. בשורה התחתונה, באג 2000 חשף את העובדה שבמידה מסוימת האמון שאנחנו נותנים בטכנולוגיה שלנו הוא תוצאה של תלות. במילים אחרות, האמון הזה נכפה עלינו מכיוון שמצד אחד אין לנו יכולת להבין לעומקם את כל המנגנונים הטכנולוגיים המורכבים שסביבנו, ומצד שני אין לנו ברירה אלא להיעזר בהם. אנחנו לא נוהגים לחשוב על האמון העיוור הזה ביום יום, מכיוון שבדרך כלל המערכות המורכבות מתפקדות כמצופה והכל בסדר. רק כשאיום כדוגמת באג 2000 מציב לנו מראה מול העיניים, אנחנו נזכרים שלא אנחנו הם אלה ששולטים במכונות באופן ישיר, מרימים ומורידים מתגים, אלא למעשה המכונה שאנחנו כל כך תלויים בה, נשלטת על ידי מכונה אחרת שנשלטת בעצמה על ידי מכונה שלישית שאין לנו מושג איך היא עובדת. התוצאה היא תחושה לא נעימה של איבוד שליטה. השאלה השנייה היא עד כמה נבעה ההיסטריה של באג 2000 מחששות אמיתיים לגבי אמינות של מערכות המחשוב וכמה מתוך פחד לא רציונלי שקשור למעבר בין מילניום אחד לשני. אחת התופעות המוכרות בסוציולוגיה היא זו של כתות מילנריות. כתות שמאמינות שבעתיד הלא רחוק יתרחש אירוע קטסטרופלי כלשהו, שבעקבותיו העולם כפי שהוא מוכר לנו כיום ישתנה מהקצה אל הקצה. השליטים הנוכחיים של החברה יופלו, ורק המאמינים האמיתיים יזכו לפרסים בדמות חיי נצח, עושר, עושר באלף וכדומה. יש אין ספור דוגמאות לכתות שכאלה, והמוכרות שביניהן הן בדרך כלל אלה שמאמינות שיש לנקוט באלימות כדי לקרב את האירוע הקטסטרופלי המדובר, כדוגמת אום שינירקיו, כת יפנית שפזרה גז רעיל בשם סרין ברכבת התחתית של טוקיו ב-1995. באופן היסטורי חלק מהכתות ראו בתאריכים עגולים, למשל, מעבר בין מאות, מועד אפשרי שבו יכול להתרחש האירוע הקטסטרופלי הצפוי, אבל הקונצנזוס הנוכחי אצל ההיסטוריונים והסוציולוגים הוא שהקשר לתאריך עגול בדרך כלל משמעותי פחות ביחס לגורמים אחרים כמו תהליכים תרבותיים ודתיים. למשל, בעבר חשבו ההיסטוריונים שהתקרבות שנת 1000 גרמה להיסטריה המונית בקרב האירופאים של ימי הביניים. הדעה הנפוצה הייתה שהציבור הרחב באירופה נכנס לחרדה עמוקה שמה השטן ינסה להשתלט על העולם, והפחד דחף עשירים לתרום את כל כספם ולעלות לרגל לירושלים בשעה שעניים הסתגרו בכנסיות כדי להתגונן מפני האיום המתקרב. מחקרים מודרניים יותר, החל מסוף המאה ה-19, העלו שהתמונה הזו לא מדויקת. אומנם היו במקרים מסוימים פחדים וחששות, אבל ככלל לא הייתה פאניקה. אנשים המשיכו לתכנן תוכניות קדימה, גם אל מעבר לשנת 1000, ואם היו אירועים מיוחדים, הם היו קשורים יותר לשינויים תרבותיים שהתחוללו באמצע ימי הביניים, ופחות ללוח השנה עצמו. אם כן, סביר להניח שאצל חלק מהאנשים לחרדה מפני באג 2000 היה אולי קשר לפחד לא רציונלי מסופו של המילניום, אבל עושה רושם שאצל רובנו החשש הזה לא שיחק תפקיד משמעותי. השאלה השלישית והאחרונה היא, האם למדנו לקח מכל הסיפור הזה? ובכן, לשמחתנו, או לצערנו, נגלה את התשובה לשאלה הזו באופן ברור בעוד זמן לא רב יחסית. מערכת הפעלה היא תוכנה בסיסית במחשב שמאפשרת לתוכנות אחרות לפעול בצורת תקינה. רוב משתמשי המחשב מכירים את מערכת ההפעלה חלונות,
אבל בעולם העסקי, הצבאי והתעשייתי, מערכות ההפעלה הנפוצות יותר הן אלו הקרויות מערכות הפעלה דמויות יוניקס. יוניקס הייתה מערכת הפעלה שנוצרה בסוף שנות ה-60 והייתה לה השפעה אדירה על עולם המחשב. במערכות הפעלה דמויות יוניקס, כמו לינוקס למשל, המחשב אינו מחשב תאריכים לפי לוח השנה הגריגוריאני של ימים, חודשים ושנים, אלא סופר את מספר השניות שחלפו מרגע מסוים בהיסטוריה, שהוגדר באופן שרירותי לגמרי כיום ההולדת של יוניקס. יום ההולדת הזה, או אפוק, כפי שהוא מכונה בהגה המקצועית, הוא שעת חצות ב-1 בינואר 1970. המחשב סופר כל העת את מספר השניות שחלפו מאז אותו רגע מכונן בהיסטוריה, ולפיו מחשב את כל התאריכים והזמנים הנחוצים לו. מספר השניות שחלפו מאז האפוק מאוחסן במחשב בתוך 4 בייטים, אותן מגירות שמחזיקות את המידע בזיכרון. כפי שכבר ראינו, אותן מגירות יכולות להכיל כמות מוגבלת וסופית של מידע. במקרה הזה, המספר הגדול ביותר של שניות שניתן לאחסן ב-4 בייטים הוא 2,147,483,647 שניות. כשיגיע מונה השניות ל-2,147,483,648 שניות, הוא יתאפס ויתחיל לספור מאפס. זה יקרה ביום שלישי, ב-19 בינואר 2038, בשעה 3 בלילה, 14 דקות ו-7 שניות. ובאותה השנייה ניתקל שוב בכל אותן בעיות מוכרות פוטנציאליות שכבר נתקלנו בהן בבאג 2000. כל חישובי התאריכים במחשבים השתבשו, חשבונות בנקים ימחו, מטוסים יטוסו הפוך, האינטרנט יקרוס והעולם יגיע אל קיצו בקטסטרופה מפוארת של דם, אש וארנבות מבוהלות. או שלא. אם למדנו משהו מהניסיון, זה שבשלב מסוים כולם התעשתו, יחליפו את המחשבים לכאלה בעלי חומרה מתקדמת יותר, יתקנו או יחליפו תוכנות בעייתיות, ויפתרו את רוב הבעיות לפני שיצוצו בעולם האמיתי. זאת ועוד, כמהנדס שרוב הקריירה שלו עסק בפיתוח של מערכות קריטיות, אני יכול להעריך שגם חישובים שגויים לחלוטין לא יגרמו לאסונות קטסטרופליים. כמעט בכל מערכת חשובה ומהותית ישנן הגנות מובנות שמונעות תקלות בעלות פוטנציאל להביא לאובדן חיי אדם. אבל אפשר בהחלט להניח שכמו במקרה של באג 2000, מאמצי התיקון בדקה ה-90 יהיו יקרים מאוד, אולי יקרים בהרבה מהעלות של תיקון שנעשה כבר היום. במילים אחרות, בעוד 23 שנה מרגע כתיבת שורות אלה, אנחנו צפויים לשידור חוזר של באג 2000. ומה אנחנו עושים בעניין? ניחשתם נכון, כלום. אף ממשלה לא מנהלת דיונים או ממנה ועדות לטיפול בבאג 2038, ואף אחד לא רץ להחליף תוכנות בעייתיות או לשדרג את החומרה שלו כבר עכשיו. מדוע? אני מנחש שהסיבה היא אותה הסיבה שבגללה איש לא עשה דבר כדי לפתור את באג 2023 שנים קודם לכן בשנת 1977. 23 שנים מעכשיו ועד 2038 הם הרבה זמן, ומי יודע מה יקרה עד אז? יש לנו פרויקטים לחוצים לסיים ובעיות בוערות לפתור היום, אז למי יהיה זמן לחשוב על מה יקרה בעוד יותר מ-20 שנה? גם במקרה של באג 2000 היו אנשים שהתריעו וצעקו וניסו לעורר את תשומת הלב הציבורית לבעיה עשרות שנים לפני שהבאג הפך להיות לבעיה דחופה ובוערת. בוב במר, למשל, הוא אחד מחלוצי המחשוב החשובים במאה ה-20, ובין היתר אחראי אפילו על כפתור האסקייפ שבפינה השמאלית העליונה במקללת שלכם. במר פרסם מאמרים כבר בראשית שנות ה-70, שבהם הוא קרא למהנדסים לא להתעלם מבאג 2000, ולאחסן במחשב את השנה ב4 ספרות ולא ב2. מובן שאיש לא הקשיב לו, אין מתכנת שהאמין שהתוכנות שהוא כותב בשנות ה-60 יהיו רלוונטיות בעוד 40 שנה. לכן נאלצנו להשקיע מאות מיליארדי דולרים בתיקון תוכנות שאפשר היה לכתוב אותם נכון יותר מלכתחילה.
אבל כפי שמציין אריה רוקח, הסופר שכתב את איך לשרוד את באג 2000, 40 שנה הם לא זמן רב במונחים של עולם הטכנולוגיה. שורשיו של באג 2000 למשל, היו תמונים בהחלטות שנתקבלו הרבה יותר מוקדם. באג 2000, עד כמה שזה יישמע מוזר, מתחיל ב-1890, כי לפי חוקת ארצות הברית, ייצוג מדינות בקונגרס הוא לפי מספר בעלי זכות הבחירה בכל מדינה, ובכל 10 שנים צריך לעשות מפקד אוכלוסין. ואז ב-1790 נערך המפקד האוכלוסין הראשון. ב-1890 זה כבר היה בלתי ניתן לעשות את זה בצורה ידנית, ובא בן אדם ששמו הרמן הולריץ, והמציא את רעיון הכרטיס המנוקב. הוא אמר, לכל שאלה במפקד נעשה עמודה, שם ננקב חור. אם התשובה היא חיובית, אז יש חור. אם התשובה שלילית לשאלה הזאת, אין חור. זהו, זה הכרטיס המנוקב הראשון. ואז המציאו עושים שעון כזה שיודע לקרוא באמת את התשובות האלה. כאן ב-1890 נולד באג 2000. ועדיין זה לא היה הכרטיס המנוקב שהיה אחר כך. ב-1924 הלריט את החברה שלו, הוא ניזד עם עוד שתי חברות וייסד את חברת IBM. 1924. והייתה חברה למכונות לניקוב כרטיסים, כרטיסים של 80 טור, שנקבו תאריכים, במקום לכתוב את שנת הלידה, 1900, וכתבו רק שתי ספרות, כן? אם פלוני אלמוני נולד ב-1975, כתבו 75 כדי לחסוך את התורים, לחסוך מקום ב-80 תורים, כן? כאן זה באג 2000. במילים אחרות, מערכות לוגיות ואלגוריתמים, מידע מופשט שאין לו צורה מוחשית בעולם המציאותי, אינן מתיישנות באותו האופן שבו עצמים פיזיים מתיישנים. אף אחד לא בונה מכונת תפירה שתחזיק 100 שנה, אבל ההחלטות שנתקבלו ב-1890 הייתה השפעה דרמטית על הטכנולוגיה של שנת 2000. העיוורון, במרכאות שלנו, לבעיות שהתרחשו במה שנתפס כעתיד הרחוק מאוד, הוא תופעה שקשה מאוד להתמודד מולה. למשל, באחד הפרקים העתיקים של עושים היסטוריה, סיפרתי על ארגון בשם העכשיו הארוך, The Long Now Foundation, שחבריו מנסים לעודד מחשבה ותכנון ארוכי טווח. חברי העכשיו הארוך כותבים את התאריך ב5 ספרות, דהיינו 0-2015, כדי להיות מוכנים למעבר של שנת 9999, שבו תתחלף השנה ל5 ספרות במקום 4. אבל אפילו הם, המעודדים תכנון ארוך טווח, מתעלמים מהבעיה של שנת 99,999, שבו תתחלף השנה ל6 ספרות. אני מניח שאם אשאל מישהו מהם, הוא ודאי יאמר לי שבכל זאת מדובר על עוד 100,000 שנה, די הרבה זמן, והוא צודק כמובן. אבל העיוורון הוא אותו העיוורון. עם תיקון באג 2000. תוצאה של הזנחה בת כמה עשרות שנים, דרש מאיתנו השקעה של מאות מיליארדי דולרים, כמה כסף נצטרך להוציא כדי לתקן את באג 100,000, שיהיה תוצאה של הזנחה של עשרות אלפי שנים? האם נוכל בכלל לתקן באג שכזה? מעניין לציין שלמרות שהאחד בינואר 2000 הגיע וחלף ללא דרמות יוצאות דופן, אריה רוקח עדיין מאמין שניתקל בו מדי פעם גם בעתיד, כיוון שבחלק מהמקרים הפתרונות שהוחלט עליהם כדי למנוע את הבאג היו זמניים בלבד. אבל אז השתמשו גם בעוד טריק. הטריק הבא היה בעצם, תדעי מה, בוא נגיד למחשב שעכשיו לא 2000, עכשיו 1990, נמתח תקציפית אחורה 10 שנים, וככה נחליק את הבעיה למשך 10 שנים. אז בראשון ינואר 2010 אני קורא ידיעה מאוד מוזרה ששלושה מיליון כספומטים בגרמניה נתקעו למשך 3 ימים, ואף אחד לא יודע מה עושים וזה לפה ושם, ובסוף אוקיי איכשהו הצליחו. ולמחרת בשני ינואר אני פוגש בטכניון מישהו שידע שכתבתי ספר עם דוקטור אבנר אנגל. הוא אומר, ארי, מה אתה אומר? ואז בהבזק כך של הברקה אני אומר לו, אתה יודע מה זה בעד 2000 המאוחר. הוא אומר לי, ארי, וואלה, זה בדיוק. אבל אני הייתי היחיד ולדעתי עד היום שאמר את הדבר הזה. זאת אומרת שבעצם אני לא כזה איזשהו מטורף
שצריך להשפז אותו מיד במחלקה סגורה, אפשר לדחות את זה קצת. זה עדיין אפשר לדחות. אז אם בראשון בינואר 2020 הכספומט שלכם מפסיק לעבוד או החשמל בבית קווה פתאום, יכול להיות שזה בגלל שמישהו שהיה אמור לעשות עבודה טובה בשנות ה-90 החליט לעגל פינות. הגישה הזאת שלנו שחונכנו עליה תמיד ואנחנו כאילו חבר'ה, יש מישהו שיודע מה שהוא עושה, אז אני רוצה עבדך נאמן לאור להגיד, לא כל כך בטוח. ומה לגבי השאלה שימה פתחתי את הפרק? האם משתלם יותר לכתוב על נושאים בוערים של ההווה, או לכתוב על נושאים על זמנים שישארו רלוונטיים גם בעוד שנים? תמיד אמרו לי שלא מנומס לשאול אנשים על כסף, אבל במקרה הזה הייתי מוכרח. אז בוא נתקן את העוול ההיסטורי. אתה יכול לספר לנו היום, 15 שנה יותר מאוחר, כמה כסף הרווחתם אתה ואבנר מהספר? תראה, אני חושב... אני שואל כסופר, אז אני לא מפחד לשאול, כי אושר גדול לא יצא מזה. נכון. תראה, הכל הרי, אתה יודע, איך סופר חי מתמלוגים של הוצאה, ומחרנו שם, איך אומרים, מהדורה אחת, לפי חשבונות זהירים שלי היה מדובר משהו כמו הרווחים העצומים שהשדרן קינדי, משהו כמו 3,000 שקל. לא הפסדנו כסף, לא השקענו כסף פרטי שלנו, אז זה אוקיי, לטיטבי. 3,000 שקל הם פחות או יותר גם מה שאני הרווחתי ממחירות הספר הראשון שלי, פרפטו מובילה, שעסק בנושא שלא היה אקטואלי לפני 8 שנים, וכנראה שלא יהיה אקטואלי גם ב-2038. אז מה המסקנה? מסקנה היא שסופרים תמיד יישארו עניים, אלא אם כן מתמזל מזלך לכתוב את הארי פוטר. אבל עכשיו, כשהסכנה מבאג 2038 ברורה ומובנת, אני באופן אישי לא מתכוון להתעלם ממנה. בשנת 2000 הייתי צעיר ופוחז, אבל היום אני בוגר, שקול ואחראי. הפעם שיבוא הבאג, אני אדע איך לצוד ארנבות כדי לשרוד. יש לי את רובי הצייד שלי, יש לי את ז'קט הצייד, יש לי את כובע הציידים, הכל מוכן. עכשיו רק צריך למצוא את הארנבת. בגוגל. In this house, we obey the laws of thermodynamics!